אבל בתנאי שאין בכל חדר יותר מארבעה, ובבית המדרש ארבעה שם, ארבעה פה. אבל זה באופן פרטי. מי שהוא רוצה, תמיד טוב ללמוד תורה. אנא ללכת לפנימייה ולהוציא את כל החמץ. מה שלא חמץ אפשר להשאיר בתנאי שהוא לא ירקב. מי שישכח חמץ וכולו, אני מכליל הכל במכירה. הדף של מכירת חמץ על הבימה, עד שאני הולך בשלוש ועשרים, אפשר לחתום. אבל לכתחילה לא משאירים חמץ. ספק חמץ אפשר לכלול במכירה. כן, החבר'ה שחסרים לזרוק את החמץ שלכם, שלהם, זכים לאדם שלא בפניו. או לקחת בשבילכם, או לקחת הביתה. הפקר. הפקר בדין, הפקר. זה בדין של הרב אריק אוריאל, ומצרף עוד את הרב צרויה, צוברי ואותי. כן, ודאי. אבל זה לא מגלים. אותו דבר, מי שיש לו פה אוכל בארונות ובמדפים, חמץ להוציא, גם שלו, גם של חברים. ספק חמץ, אפשר לכלול במכירה, דבר שמתקלקל, גם להפקיר, לשים על השיש המפורסם. השיש הזה יש לו מקור בגמרא, אמר רבי עקיבא, כשתראו אבני שיש טהור, אל תגידו מים מים, זה סתם, זה לא סתם, זה אבני שיש טהור, על כאן, אז להפקיר שם, כן? נו, אמרתי, כי בגלל שתי סיבות. א', פה זה לא הרמור, אז צריך להיות שינוי. ב', זה ישיבה גדולה, מאורגנת היטב, פה זה מעט מן המור. ג', ישיבה אחת חרדית עשתה, לא יודע, התיישבה ללמוד בהיכל שלמה, נכנסה. כנס, כי אמור לסגור, צריך לסגור. הישיבה סגורה. מי שרוצה, באופן פרטי, הוא יכול מה שהוא רוצה. עד כאן החלק המעשי. חלק רפואי. מה שאומר משרד הבריאות, צריך לקיים. אל תקל על מה שהם אומרים. הם אנשים רציניים, הם לא סתם מכבידים על הציבור. יש מדינות שהגיבו בצורה חריפה נגד הקורונה ולא היו נזקים. יש מדינות שזלזלו והיו קטסטרופה שם. איטליה, בטלנים, 1,000 מתו. יש שוטרים ברחוב שעוקפים על מי שמפר את הבידוד. ויש מדינות רציניות שאין 1,000, אין 100, אין 10. בגרמניה 2,800 אנשים חולים. בצרפת 2,800. צרפת מתו 60, גרמניה מתו 6. כי הגרמנים הם אנשים מסודרים, אורדנונג, יא, איינסווי, איינסווי, ולצרפתים, ולערבייה הזה, בגולו, זה בלה זלזלו, וזה מתו. וכן הלאה. אנחנו רואים במדינות השונות, יש עוד מדינה
שעקפו את זה בתקיפות עצומה. סין. והתגברו. אף על פי שזה בקע משם והיו הרבה מתים. אז במדינות שפעלו בצורה תקיפה, המחלה טיפסה לאט וירדה. ואיפה שזלזלו, מה זה היה אסון. מדינת ישראל, מדינה רצינית, הולכים על פי הקו הקשוח של המדינות הרציניות, לא עושים פה הנחות, אומרים שהישראלי הוא אדם לא ממושמע, זה נכון, וצריך תיקון, נדחפים בתור לאוטובוס, כולם יודעים, אבל דברים רציניים ממושמע, אנשים שהפרו את הבידוד, 0.0 משהו. אנשים רציניים, אין חוכמות. זה לכן לא לקל על ההוראות ולא להיות רופא, כידוע, בשיר חיל הים, כל אחד הוא גנרל רק בישראל, כל אחד גנרל, כל אחד רופא, כל אחד יושב, תעשה בדיוק לפי ההוראות. אבל אתה גם לא חייב לעשות יותר מן ההוראות ולהחניק את עצמך. אמרו בהוראות שמותר להתפלל בעשרה, תתפלל בעשרה. אל תתפלל בתשע, אף פי שיש שיטות בגמרא כזה, אל תתפלל בתשע, אל תתפלל ב-11, תתפלל בעשרה. אל תקל, אל תחמיר. אל תחמיר, זה יקשה על החיים יותר מדי. הדר הוא לעשות בהם משפט כתוב, הדר הוא לכל חסידיו. חסידות, מהדרין, משפט כתוב. לא להגזים. יש הגזמה תקשורתית. אסביר למה. צריך כמובן להקפיד על כל הרעות, אבל יש הגזמה תקשורתית. בכל העולם. יש על פני כדורי 8 מיליון, מתו 4,000. בשפעת הספרדית, לפני 100 שנה בערך, מתו 40 מיליון. שבת החזירית 1,000,000 וכו' וכו'. כל יום מתים, כל שנה, כל חודש מתים מאיידס 1,000,000. 100,000. וכו' וכו'. כל חודש מתים ממחלות 1,000,000. אז לא להגזים. ההוראות מספיקות. יש הרבה אנשים, גם בארץ, מתים מדברים אחרים הרבה יותר. משבץ, מתזונה, בבתי חולים. בית חולים זה מקום מלא חיידקים. מתים כל שנה בבתי חולים בגלל זיהומים פנימיים, 5,000 לכל 1,000,000. כלומר, 40,000 מתים. בגלל זיהומים שבבתי חולים. אין מה לעשות. באים לשם חולים. אבל כמובן, גם בבית חולים, צריך להקפיד. אני בא לבקר חולה, מלבישים לי חליפה, ומסכה, וכפפות, והכל, הכל, בלי חוכמות. כפפות, וכו' וכו'. ובכל זאת, עם כל הזהירות, מתים כל שנה 50-40,000. כלומר, כל חודש, 3,000. ומתים, ולכן, ויש, כידוע, לחץ בחדרי מיון, אנשים מחכים בתור בחדר מיון, ופעם יש אנשים שוכבים בפרוסדורים, בבתי חולים,
יש אנשים מחכים תור שנה, נגיד לניתוח קטרק, ירוד, יש חוסר אחיות, אחיות מתרוצצות כמו מטורפות מהבוקר עד הערב, מתמוטטות, לא מצליחות לטפל בכל. ומה עושים? כלום. למה? כי זה לא סערה תקשורתית. אבל עכשיו הוציאו כבר מאות מיליונים למגן את בתי החולים וכן הלאה וכן הלאה. גם מפחדים מוועדת חקירה. תגידו, לא עשיתם מספיק. ישימו, כידוע. להצלחה יש הרבה אבות. הכישלון הוא יתום. זה סערה תקשורתית. מוגזמת. אבל צריך להקפיד על ההוראות. אין מה לעשות. זה הכל. אדם, עכשיו יש שעת חירום כלכלית, מפטרים עובדים, אבל מקבלים ביטוח לאומי. מאבטלה, מאבטלה. שלושה חודשים מאבטלה. אבל אדם שהוא עצמאי, גמרנו. הוא לא מקבל מאבטלה. העובדים שלו, הוא לא. הוא קורס, הוא מתמוטט, הוא מתפרק. כי כל הכל מושתק. קיצור, יש קיצוניות אחת. לא להסתכל. לא להסתכל. להסתכל. יש קיצוניות אחרת. הכל בידי שמיים. מגזימים. לכן מה אתה מציע? לפי ההוראות. זה רעיון מבריק. אחד בפולניה נולד לו בן. שאל את הרב. אולי אני ארשום אותו שהוא נולד בעוד שנה. ככה כשתפרוץ המלחמה הפולנית, הוא עוד לא יהיה בן 18 ולא יגייסו אותו. לא, אולי אני ארשום אותו שנולד לפני שנה. ככה, כשיגיע לגיל 18, זה יהיה אחרי המלחמה. אומר הרב, יש רעיון, תרשום אותו כשהוא נולד. על זה לא חשבתי. זה בלבטי מדי. אז בוא, אל תחמיר על ההוראות, אל תקל על ההוראות, תעשה כמו ההוראות. אלה טוענים שההוראות מוגזמות, אלה טוענות שההוראות לא מספיקות, אלא יש לחץ ציבורי שאינו מונע, ויש אומרים לא, יש לחץ ציבורי יותר. בקיצור, אל תהיה רופא, תעשה כמו ההוראות. וגם ההוראות. כן, הוא רוצה לשאול. למה? הישיבה לא נסגרה על הבוקר, כי הייתה צריכה להיות פגישה בין ראש הממשלה לגדולי ראשי הישיבות כדי להחליט, או כדי שהוא ישכנע אותם, או שהם ישכנעו אותו. חיכיתי. אמרו בבוקר, בבוקר שאלתי, בצהריים, בצהריים שאלתי, אחרי הצהריים. אבל בשעה 12:30, הודיעו שסוגרים הר המור, ואנחנו מעט מן המור, לכן אנחנו סוגרים. זה לא עמוק. נכון. אני לא אמרתי שזה מגפה. אמרתי שזה מגפה תקשורתית. התקשורת עושה מזה. הסברתי שהבעיות היומיומיות בבתי חולים הן הרבה יותר חמורות. אני לא רוצה לדבר על מה שהעשירים הולכים לרפואה פרטית והעניים לא. אז הם מופלים ומתים. אז יש לי חבר, בעצם לא חבר, חניך.
בשבט, שהוא פרופסור ורופא, וזה חשוב. הוא לחם נגד זה. הוא אומר, זה לא יכול להיות. רפואה פרטית בבית חולים, במתקנים של בית החולים, בשעות של בית החולים, והוא מרוויח טונות. מה שעושה בבית אני לא מתערב. זה אפליה. דיבר בכנסת, בוועדות וזה וזה, הודיעו לו שעקב רארגון של הצוות וקשיים כלכליים, הוא מפותח מבית החולים. טלפנתי אליו, אמרתי לו, יישר כוח. הוא אומר, אתה יודע? אני יודעים את הכל. הוא אומר, היה לי מורה טוב בשבט. אמר, זה לא חוכמה. זה מדריך בני עקיבא, סוציאליסט שמדבר, זה לא עולה כלום. אבל הוא הפסיד את המשרה שלו. הוא סוציאליסט אמיתי. אלא, זה לא מרגש. זה לא מספיק מרגש. פה זה מרגש. איך אומרים? פתגם, עד שאדם לובש גרביים, השמועה כבר עשתה כל סיבוב כדור הארץ. זה תקשורתי. אז לכן, לא, זה לא מגיפה, הרי כידוע, צריך לומר תהילים, אז תגיד תהילים כל יום. אני אומר תהילים כל יום, בפסוקים, זה הרבה מספיק. הוא כתוב שאסור להיות איש עם אשתו בעת צרה. עזוב, עזוב, עזוב. יש את העיתות צרה הרבה יותר חמורות. אבל פה יש לזה כזה אפקט תקשורתי. עכשיו אני אסביר לכם. זה הצד, ולכן אל תתחכם לכאן, אל תתחכם לכאן. עכשיו אני אסביר לכם. וכמובן, היגיינה. לפני שאתה אוכל, ידיים עם סבון. לא חייבים אלכוהוג'ל. זה הרבה יותר יקר, זה פחות מועיל. אבל זה מותר בשבת אלכוהוג'ל, כי זה לא משחה. משחה יש בעיית ממראה, זה לא משחה, זה ג'ל. לכן מותר בשבת לחוץ ידיים לפני אכילה, אחרי אכילה, לפני שאתה, כל דבר שאתה נוגע, וכולו וכולו. לא להצטופף עם אנשים, לא לשמור 2 מטר. כן, מה רצית לו? כן. צריך להקפיד לא להיכנס לבית כנסת שיש פה מניין? תראה, זה ככה שיש שאמרו, אלא אם כן תוציא אחד במכות. 10 בבית כנסת. אבל יש הבדל אם זה חדר קטן שיק. צפוף. אז צריך לפתוח כל החלונות. זה לא כתוב בהוראות. זה כתוב, זה צריך לפתוח את החלונות. תמיד אני סוגר את החלון, עכשיו פתרתי את החלון. גם בתפילה בבוקר פתרתי את החלון. אבל קר, אז יש פתרון. גוני של בלבטים. סוודר, סוודר. אז אם זה בית כנסת גדול, זה בסדר שיש 11. אם יש בית כנסת קטן, אז תפתח כל החלונות. הבעיה שאלו אותי חתונה. מוקמה, רוצה חתונה מצומצמת, 10, הוא אומר לי, אבל הקלה היא אישה. מה, יש עדיין דבר כזה? או, זה לא זה, חידוש מרענן. יש עדיין מתחתנים עם בחורה? טוב, אז יהיו הקלה ועוד 10 גברים. במרחקים. אחר כך בסעודה, יזרקו מרצית הגברים, וישיבו אמא וזה וזה וזה. הקידושין חלין עם 2 עדים. אבל 7 ברכות, זה רק 10. טוב, הקיצור, לצאת לטייל עם הילדים במקומות פתוחים, וכן הלאה, לא להתחבק עם כולם, לא להתנשק עם כולם, לרחוץ ידיים עם סבון, לגמור כל יום 4 סבונים, וכן הלאה. היגיינה. יש אנשים, יש להם OCD, Obsessive Compulsive Disorder, הפרעה תורדנית, כפייתית. הם רוחצים ידיים לפעמים 6 שעות רצוף. לא צריך 6 שעות רצוף, אבל קצת מזה.
עכשיו להסביר למה יש פה סערה תקשורתית. זה כתוב בספר של, איך קוראים לו? נסים ניקולס טלב. זה שם די ערבי, אבל מחפת לי. נסים ניקולס טלב בספרו תיאוריית הברבור השחור. מה זה ברבור שחור? אין דבר כזה ברבור שחור. כבר הסופר הרומאי ג'ובנל אמר, יש פה ציפור נדיר בארץ, כמו ברבור שחור. וגם היה פתגן בלונדון לפני 500 שנה, רצו לדבר על דבר, סיכויים, אפסיים, כמו ברבור שחור. עד שגילו ברבור שחור, ברבורים שחורים באוסטרליה. ונפל הפתגן. נפלה התיאוריה, קוראים לזה, כדי להוכיח משהו, אינדוקציה. מן הפרט אל הכלל. כל הברבורים שראיתי הם לבנים. אז כל הברבורים על פני כדור הארץ הם לבנים. קוראים לזה אינדוקציה. אבל זה לא בטוח אינדוקציה. בדקת את כל הברבורים? לא. אז כמה ברבורים אני אבדוק? 1,000? מיליון ברבורים? איך עלה את כל החיים שלי בבדיקת ברבורים? זה יותר טוב לחשוב. שאין ברבור שחור, יהיה יותר זול. זה נקרא אינדוקציה. הפילוסוף יום. ואחר כך הפילוסוף מיל, עיקרון ההפרחה. כדי להוכיח שכל הברבורים לבנים, אני חייב לבדוק כל הברבורים. כדי להפריך, מספיק למצוא ברבור אחד שחור. תורת, תיאוריית, אחר כך יש פופר, מה שנקרא, עיקרון ההפרחה. אומר אותו נסים ניקולס טלב, תיאוריית הברבור השחור זה אירוע בלתי צפוי עם תוצאות כבירות. זה נקרא ברבור שחור. דוגמה, צונאמי. אי אפשר לצפות צונאמי. זה התפרצות הר געש. אי אפשר עד היום הזה לדעת אם תהיה התפרצות הר געש או לא, אלא לא זוכר כמה שניות לפני כן. אי אפשר לדעת. אגב, פה יושבים על השבר האסיו-אפריקני. ירושלים, בית אל, ירדן, טבריה, צפת וכו'. יש פחדנים, גרים בתל אביב, מפחדים. אנחנו מפחדים? זה יכול להיות בין רגע. 50,000 הרוגים. אין מה לעשות. זה הצפי. ומה תעשה עם הגופות? אבל עדיף. לא, לא, לא נחשוב על זה. אז אחד פעם, הציגו לי אחד, הוא יועץ בממשלה, לא יודע, דוקטור לקטסטרופות. זה מקצוע בחוץ לארץ, אבל הוא היחיד פה בארץ, דוקטור לקטסטרופות. אמר לי, מה נעשה? 50,000 הרוגים, ישכבו, אי אפשר לקבור, בארץ אפשר לקבור כל יום 150. 50,000, חלק 150. שלושים מאות יום. זה טירוף. אמרתי, מה אתה רוצה ממני? אני אחראי, אני כהן. תשאל את הרבנות הראשית. שאלתי, מה אמרו לך? כשנחיה, נחיה ונחיה, כשזה יהיה. אבל זה לא תשובה. ריחמתי עליו. אמרתי, הרב גורן כבר המציא בצהל. סק אטום. שמים בפנים, סוגרים, וזה בפנים. כן נרכב, לא נרכב. לא. אז מעדיפים להלים את הדעת, הטעיה. צונאמי, 200,000 הרוגים, בלתי צפוי. צונאמי זה התפרצות הר געש תת ימי,
ואז יש גל וזה. מה עוד בלתי צפוי? תאומים. כן, ובניו יורק. אסון התאומים. 3,000 הרוגים. אבל אתם יודעים כמה הרוגים בארצות הברית כל שנה? 50,000. אבל זה לא מרגש. אבל זה מרגש. זה בלתי, כי זה בלתי צפוי. לא חשבו על זה מראש. או פירוק ברית המועצות. פתאום התפרקה ברית המועצות. בלתי צפוי. או מלחמת העולם הראשונה. בלתי צפוי. כולם היו בטוחים שזה לא יקרה. שאננות מוחלטת, וזה פרץ. ואנשים היו בלתי מוכנים. או אינטרנט. מי ניחש שיהיה אינטרנט? מי ניחש שיהיה מחשב ביתי? כשאני למדתי, חוכמת האלקטרוניקה באוניברסיטה ובאקדמיה היו מחשבים. המחשב היה גדול כמו כל האולם. עכשיו, יש מחשב פיזיקי, פיזיקי טנצ'יק, מכניס בחור בשן, והוא שווה פי אלף. מי ציפה דבר כזה? ולא לא מוכנים. או התמוטטות בורסה. גם עכשיו יש התמוטטות בורסה. בלתי צפוי. המשבר הכלכלי של שנות 29 באמריקה. סיגסגה, סיגסגה, פתאום משבר. כל הכלכלה קרסה. למה? כי ייצרו יותר ממה שצרכו. כלומר, כל פעם שיש דבר כזה, אחרי שזה קורה, יודעים להסביר. רציונליזציה למפרע. נביאים למפרע. אבל מראש לא ידעו. וקטסטרופה שם. ובהרבה ארצות אירופה שהיו תלויים באמריקה. ונשיא ארצות הברית, אז שכחתי שמו, אמר, יהיה בסדר, יהיה בסדר, יהיה בסדר, ולא יהיה בסדר. בסוף ברוסוולט, עשה צעדים חריפים, הציל את הכלכלה. הדבר המפורסם, מזג אוויר. קשה מאוד להיות בטוח. אבל זה לא נורא. מחר יהיה חם. אדם בא עם חולצה קטנה לישיבה, רועד מקור, כולו רטוב מגשם. אבל מחר יהיה מזג אוויר קר. לובש ארבע סוודרים, חם, חם, מזיע, מזיע. לא נורא, לא קרה כלום. חוץ מאשר בחקלאות. שם זה לא בדיחה. ירד גשם, ירד גשם, זורע, גשמי הנבטה, אחר כך אין גשם, כל הנבטים מתים. או במלחמה, מה שנקרא היום הארוך ביותר, שפלשו לנורמנדיה, בעלות הברית, 5,000 ספינות חיילים, זה כמעט הוחמץ ברגע האחרון, כי בגלל מזג האוויר אי אפשר היה לנחות, לרדת מהספינות. מזג האוויר סוער, בנס, הסתדר מזג האוויר. למה? זה תורת הכאוס. כלומר, יש כל כך הרבה גורמים, גם בפיננסים זה ככה. משבר כלכלי, כן, לא, לא צפו. יש כל כך הרבה גורמים, קוראים לזה לפעמים תוצא הפרפר. פרפר מתעטש ומניד, האם זה יכול? זה יכול, יכול. יש כאיזה פונקציות מתמטיות, לא לינאריות, שינוי קטן, הכל מתפרק. לכן, זה נקרא בתיאוריה של הברבור השחור. אצל אותו נחמד, נסים ניקולס טלב. תחפש במחשב שלך, טלב. זה דבר בלתי צפוי לחלוטין. כבד תוצאות, אז זה גורם. משבר פסיכולוגי, כי לא מוכנים לזה. מה שמוכנים, אדם הוא רגוע. אבל מתו, מתים בבתי חולים. מתים. קורה שמתים. כולנו מתים. אבל מצילים. מצילים בבתי חולים כל שנה כמה מיליונים. אז תגיד תודה שמצילים מיליונים. רגילים. מה זה מנהוב הזה? לא קרה כלום.
אבל מה שבא בהפתעה, אנשים לא, לא יודעים איך לאכול את זה, נכנסים ללחץ. זה נקרא תיאוריית הברבור השחור. בהתחלה הוא השתמש בזה בפיננסים, בגלל הרשי ספר אחר ששלחתי שמו, ואחר כך הרחיב את התיאוריה. דבר אחרון. אבל זה כבר אמרנו קודם, אל תהיה רופא, אל תהיה גנרל, אל תעשה חידושים, אנחנו הולכים על פי הוראות. נכון, לפעמים זה פחד. נא להודיע לתלמידים, מי שרוצה יכול לקחת ירקות, פירות, חלב, לחם הישיבה, לפנות לאוריאל המנקה. לאוריאל המנהל. כי כולם יש להם פה פרצוף יוצא לגלות. אז עיקר, פירות, ירקות, חלב, לחם, הישיבה, לפנות לאוריאל המנקה, המנהל. אל תתחכם. אל תתחכם לכאן, אל תתחכם לכאן. מדינות שהתחכמו כמו שאתה מציע, זה עלה. אתה רוצה כמו איטליה? לא. מגיע להם, אחרי מה שעשו לנו. החריבו בית המקדש, מגיע להם. זהו, הו. לא, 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 וגם לא בכיוון השני. לא, לא נלחץ ולא... אתה רוצה לומר טילים, תגיד טילים, אין צורך, זה לא... ללכת על פי ההוראות. חלק רביעי, כן. לא. הוא יכול לקחת ירקות, פירות, חלב, לחם מהישיבה, עכשיו. ולשמור בסקית, ויוכל. או יביא מן הבית. זה לא, לא סיפור. זה גם בריא לצום. לא? לא, שרבו שפך לו כוס, לא, זה כזה, זה מגיפה, לא, לא מגיפה, פנדמיה, אומרים בלועזית, אף אחד לא מבין, זה פנדמיה, הכוונה בכל המקומות, זה לא קשור לנו, אתה לא מרכז העולם, זה גם לסינים, גם לכולם, לא. צריך להודות לשם שזה בסוף הזמן ולא בהתחלת הזמן. איזה נס, איזה נס. כן, הוא רוצה לשאול. יש צד טוב, אבל אל תגיד, אל תגיד לזה למי שיש לו קורונה, כי הוא עלי להרביץ, עלו לו להרביץ לך, ואז יהיה לך, כי הוא יעלה. חלק האחרון הוא... יכול, נראה, אם הוא אני... רגע. ואם אתה בבית, אתה לא אוכל. כשתהיה נשוי, אתה לא אוכל. אני גם אוכל. זה כדי להרגיל אותך להיות נשוי. ולעבוד, כדי לפרנס את אשתך. יש בזה דבר טוב. הוא צודק. כן. אם יהיו יותר אנשים, אתה מוכן יותר את רוצים יותר בישיבה. יש לנו כל כך הרבה חדרים. אחד. פה שתיים, שלוש, ארבע, חמש, חזון, שש, שבע, שמונה, אוהל יצחק, לא נדעו, זה בסדר. עכשיו, העיקר, שום דבר לא השתנה
לגבי לימוד תורה. שום דבר. לא להתרגש, תמידים כסדרן, מוספים כהלכתם, ללמוד בסדרים, פה, שם, וכולו, לא להתרגש. מה זה מה? מה לי פה, מה לי שם? 8:30, לא יודע, עד 13:00 ללמוד, אחר כך זמן, אחרי הצהריים, אחר כך בערב, לא להיות כל כך רגיש לשינויים. כשפרצה מלחמת עולם הראשונה, הרב ציוד היה בגרמניה, נעצר. הרב מקוטנה, הבן של רבי יושב מקוטנה, היה איתו בית הסוהר. כולם היו בלחץ אטומי. הוא לא. התפלל רגיל. למה הוא נעצר? כי הוא היה רוסי. את המלחמה, הוא היה אזרח, אויב. מלחמה, גרמניה, רוסיה. ישב, למד, לא התרגש מכלום. נתנו להם אישור ללכת. הוא לא לקח, כי זה היה שבת וזה מוקצה. הם לקחו וברחו. נשאר עד מוצאי שבת, לקח, הלך. לא מתרגש, לא מתרגש. כשהייתי ילד קטן, קראתי סיפור מסביב לעולם ב-80 יום. אז יש שם אנגלי, פיליאס פוג, ויש עוזרו, משרתו, הצרפתי ששכחתי שמו. איך קראו לו? פספרטו. פספרטו. והוא עובר הרפתקאות קשות בצור ופספרטו בלחץ, אטומי, פיליאס פוג, שקט אנגלי, ג'נטלמן, הולך בכל מקום, בג'ונגל, ג'נטלמן, רגוע, לבוש כמו ג'נטלמן, לא מתרגש מכלום. פעם היה חוקר ליבינגסטון, חוקר אמריקאי, הלך לאיבוד באפריקה. מצא אותו חוקר אנגלי, סטנלי. אחרי שנים, יש תמונה של הפגישה. סטנלי מרים כובע ואומר, מיסטר ליבינגסטון, I see yours. אדון ליבינגסטון, אני משאר בנימוס אנגלי מוחלט. כולם מסביב, כושים, אינדיאנים וזה. הוא רגוע. ג'ונגל, לא ג'ונגל, לא מתרגש משום דבר, לא להתרגש, ללמוד רגיל, אותם השעות, עם חברותה, בלי חברותה, בוא ננסה שיעורים בטלפון, בקו, קול שלמה, איפה אחי לקו? הוא לא פה, מה? זנד, הוא בבידוד? מה? את טרומבוסיטי, מה חשוב. כן, אפשר. זה כתוב. תעלה, פרשת תצווה, לעלות את הנרות. רש"י, שתהיה השלהבת עולה מאליה. לא שהתלמיד הוא צריך רם, שמחזיק לו גפרור כל הזמן, אחרת הוא נחבא. לא צריך רם. מדליק אותו, נדלקת פה זמן חורף, מה זה עכשיו? חורף. נדלקת, עכשיו תדלוק לבד, לא צריך רם, לא צריך שום דבר, לא צריך להתרגש, לא צריך לשנות כלום, צריך להיות קר כמו אנגלי, אתה צריך לפתוב כמובן, אבל זה לא, לא ללמוד רגיל, שום דבר לא השתנה, מה זה? אתה באמצע הג'ונגל, אינדיאני מכל הכיוונים, רגוע, פלגמטי, ככה קוראים לזה אנגלים, פלגמטי, רגוע, זה כולל גם אשכנזים, גם ספרדים, גם תימנים, גם אתיופים, גם תלמידים תוססים, זה בסדר, זה טוב מאוד, אבל זה רגוע, כן. אמוני? אמוני?
שכחתי אמוני. זה הכי חשוב. על זה דיברתי של שומעים, אבל כיוון שזה חשוב, אני אחזור על זה. כי אנשים ממציאים תיאוריות, חייבים להמציא תיאוריה. למה יש? אז יש תיאוריות מדעיות, וזה תיאוריות רוחניות. כי המשיח בדרך. כי המשיח כבר הגיע. כי המשיח, אמר המקובל האלוקי וכולו, הוא על יד ביתי. הוא המשיח. ואתה חייב להודיע לכולם, ואם תודיע לכולם, תנצל מכל המגפות, ואם לא תודיע ברזויון, ואתה מזויון למשיח, משיח מגיע, הגיע, יגיע, וכולו. וזה בגלל חילול שבת, וזה בגלל שלא לומדים תורה, זה כל זה. טונות של תיאוריות שאפשר לקבל ברשימה אצל ועד החיפוש מומים אצל אחרים, של כל העבירות, של כלל ישראל וכולו. אבל כיוון שפטור ללא כלום אי אפשר, הסברתי שלשומיים, יום חמישי, ראשון, שבת, שלשומיים, שזה בגלל שהמין האנושי, הוא חושב כבר כמה מאות שנים, שהוא אלוהים. אין אלוהים, אלוהים מת, והוא אלוהים. והוא מחליט. הוא מחליט מה טוב, הוא מחליט מה רע, שזה חטא האדם הראשון לפי הרמב״ם מורה נבוכים פרק א', שזה חטא העגל ספר נפש החיים שער א' פרק ו' הגהה, שאדם גנב לעצמו את הקריטריונים של הטוב והרע, מה שנקרא בלועזית רלטיביזם מוסרי או פוסט מודרנה, הוא אלוהים. ואם הוא אדם מאמין, הוא לא אלוהים? אבל הוא מחליט מי אלוהים. אלוהים בצלם האדם. ולא אדם בצלם אלוהים, הוא בודק את החומש, זה עובר, זה עובר, לא, זה לא, זה לא מתאים לדור שלנו, מבוטל, זה כן, זה לא, אחרת האלוהים הוא לא מוסרי. אלוהים בצלם האדם. ואדם הוא בעל גאווה מנופח. כי יש לו הצלחה כלכלית אדירה, ברוך השם. הצלחה צבאית, נשק עצום, ברוך השם. או לא, תלוי משתמש. ויש לו טכנולוגיה גאונית בעולם. וזה מנופח. ויש לו שליטה פוליטית, ויש לו תקשורת. לכן האדם הוא בעל גאווה מנופח. וזה תרנגול גאוותני. שיש לו הכל, והוא יודע את הכל, מביאים את הכל. אז זה מה שאמר טיטוס, האל שלכם, אין כוחו אלא במים. אמר לו ריבונו של עולם, ויגיתי נון ועממות בעת. עלה ליבשה, אני שולח לך בריאה קטנה שלי, קלה, יתוש, עשה מלחמה נגדו. שלח יתוש, נכנס לאף, נכנס למוח, חיסל אותו. הוא אומר, ריבונו של עולם, אתה כזה בעל גאווה, אני שולח לזה, איזה כוח אותי, איזה קטני קטש, שאי אפשר אפילו לראות, ונראה. והרתי לכם נגדו, עם כל החוכמה שלך, עם כל הרפואה, בכל בתי החולים, בכל החיסונים, בכל המכשירים, בכל הסמארטפונים, בכל האינטרנטים, והוא נראה. רועד מפחד. יכול להיות שכל זה יתחיל מנגיף אחד שעבר מוטציה, כי זה של בעלי חיים, הוא עבר מוטציה לבני אדם, הוא עבר מוטציה אחר, יהיו לילדים, הרי אתם יודעים מה ההבדל בין חיידק ווירוס, נגיף. החיידק הוא מתיישב באיזשהו מקום בגוף, אוכל את הגוף, ומזה נותן פקודה, ומייצר עוד חיידקים, עוד חיידקים, עוד חיידקים. מאיפה לוקח את החומר מהגוף? לא! הנגיף חודר לתוך התא של הגוף, משתלט על מנגנון השיעתוק, ונותן פקודה לתא לייצר נגיפים. זה מה שהוא עושה. נבלה.
אתה אומר עליי נבילה, נראה אותך איזה, נדבר יפה עד היונמת, קטן, קטן, משתלט, נראה אותך. משתלט על התא ומצווה על התא לייצר וירוסים. הקיצור, אם הפירוש הזה נכון, זה ללמד ענווה. ואתה מאמין לפירוש הזה? לא. אבל הדבר תורה הוא יפה כשלעצמו גם בלי הקורונה. שאלה האחרונה. לא. אתה מעל גיל בר מצווה? הוא ענב, הוא הסתפק. אתה מגיע לגיל בר מצווה, ואתה לא חייב לשבת שם. שבת, זה מה ש... אחר, ביום חולו. אני אוכל קצר והולך ללמוד. כמובן, תבקשים שתנקה, זה משהו אחר, ודאי מצווה. אבל אם לא, אני לא חייב. מה, הם יכולים לומר לך, תשב, תדבר. כל יום תשב קצת, תדבר קצת. לא, לא לבזבז. לא יגיד לך, תנוע, אתה נראה לא טוב. אתה נראה חיוור. אתה נראה אשכנזי. וכן הלאה, שח כללות. לא, זה, לא לקחת ללב. זה לא קשור לכיבודה ואין. גם סעודת שבת, לא להגזים. גם מדבר לפעמים מלשון הרע, סעודת שבת. קמים בשקט הולכים. טוב, הקיצור, לא לשנות שום דבר. גם בין הזמנים, הרשמי. יש בין הזמנים מדורייתא, יש מדרבנן, פורים חנוכה. פה זה בין הזמנים של הוראת שעה, של שעת הדחק. והפסד מרובה, יש הרבה בין הזמנים וכו' וכו'. זהו, אז אדם הוא צריך להיות גיבור, חזק, לא להתרגש ממה שקורה מסביב, בכל המצבים, ללמוד תורה בשקידה. לא חייב ללמוד מה שלומדים בישיבה, אפשר ללמוד דברים אחרים, זה כבר דבר משני. שאלה אחרי האחרונה. לא מברכים עכשיו, מנקים וזהו, וליל סדר אומרים את הנוסח ומנקים בברכה וכו'. עכשיו עוד פעם, חמץ גמור לזרוק, ספק חמץ למכור, לכלוך חמץ נכלל במכירת החמץ, לא חייבים לנקות את הפירורים וכו'. הפירורים נמכרים עם החמץ, יש שמחמירים בזה, אבל אין צורך. טוב, עד כאן, וחסדי השם עלינו.